שלום חברים, אנחנו נעשה את סרטון הברול סטארט. אנחנו נעשה עכשיו כל צבע שנקלע, זה הצבע שאנחנו נשחק איתו בברול סטארט. אפור, ירוק, כחול, סגול, אדום ולג'נדרי. ליאון עדיין לא קולט, תראו איך הוא הזה הטבור שלו בולט. אנחנו נתחיל. קרוב. יש, אפיק, יש, תעצרו. טוב חברים, אז הדמות עם הכי הרבה גביעים שלי זה אדיהו. אנחנו ננסה לשחק וננצח. אני אחזור אליכם שזה יתחיל. טוב חברים, זה יתחיל ובואו ננצח. טוב יאללה חברים, בואו נמשיך. כל מעצבן להתנקם בו. חכו. Back on the grind. נראה לי שאני נהיית בדוק. I'm lagging. 3,000 הרבה. אוקיי. בואי אחמד. טוב, לפחות הרגתי אותו גם, זה גם מקרה. חברים, אנחנו נפסדנו עם האפיק, אז אנחנו נעבור ככה עוד פעם. 3, 2, 1. שלי, יש? לא. יש! נדיר! חברים, עכשיו הדמות הנדירה הכי הרבה גבוהים. נראה לי שזה כל. בואו נתחיל. טוב חברים, התחלנו. אנחנו מתמודדים לו כאלה פשוטים. אנחנו נסתדר. פשוטים. מה אתה עושה? נסתלתי לך. אני לא רק שלי. Nice headshot. אני עושה סקאמים. נסו להתחמק ממנו. Check out my gun. That hurts. לא מאמין. קרוב. טוב חברים, עכשיו לדמות המיתיק. נראה, הלוואי יהיה מיתיק. חברים, נעבור לצבע הבא. יואו, קרוב שלי. מיתיק. יש, מיתיק. הדמות הכי טובה שלי מהמדים זה סקוויק, אז אנחנו נשחק עם סקוויק. צלמים טובים. מקווה שנעבור. טובה הפייפר הזאת. בואי, הפייפרית. לא מאמין לכם! מקום רביעי! כזה קרוב! הפייפר הזאת לוחצת.
ביצה. האם יצא פה ביצה אגדית? נראה. נדיר במיוחד. אדיר! לא, עכשיו יצא לנו חרא. לא, איזה באסה. קיבלתי ספייר. עכשיו נעבור לצבע הבא. חברים, אנחנו נמשיך את הסרטון. אוקיי. נתחיל עם נתיק בחוץ. חוץ. אגדי, את חופית. ליאון עדיין לא פולט. תראו איך הוא רזה, אתה ברור שלא בולט. אפילו אתה עולתי ויוצא מהשיחים. אין לי בכלל את ליאון, אז נשחק עם ספייקי. טוב, בואו נתחיל את המשחק. ספייק סקורה, סקיט, בוקסר. נעשה ספייק יותר גבוהים. נעשה שתי משחקים, ספייק וקיט. נראה שיש לי רק 2. יאללה, בוא נתחיל. זה יהיה לי בעיה. אני אפילו שיצא לי זמן. מה? נעשה עוד משחק עם ספייק. לא ראיתם כלום הרגע. זה לא היה אני. בוא נתחיל לפנצח אותם. לא כמו שכן משחק קודם. אני רוצה להגיד כל המשחקים. בואי לפה את. מנדי, מה זה השם הזה? יש לך שם של סוכריה. הבנתם? סטגדיש. כי היא סוכריה. וואו, מי נתן לו לקחת את זה? ולמה הוא הולך עליי? איזה קולט. הידעתם, אתם יודעים שגם לסופיה, אם אתה משנה את ההגדרות לאנגלית, לסופיה קוראים גם קולט? מה זה? הם עושים טימינג! אבל אי אפשר טימינג כי אליה בסביבה ואליה מפלצח, אנשים הם גרועים. בוא לפה, מה אתה חושב? מגיע לו. הלוואי ימות. יש! שמתי את הצמח, הוא קפץ על הצמח. נעשה משחק עם קיט בשבילכם. ככה אני מבין ששחקנים טובים פה. יאללה. ככה זה. ככה תודה. נתחבא לו אתם יודעים שסיפרו את קיט. הייתה מוגבה בת כזה. וגיל גדולים. 11 אגדים. תוריד רק יחסית. לא! איך אני לא אוהב את הווילום שעממת הזאת? נפתח את העניין. בשבילכם, תסתכלו מה יש לי פה. נפתח אחד. סוף העונה, ניקח לכם הרבה. נפתח הרבה. סבבה? יש מבין? נפתח פה. אחד בשבילכם.
גדי, אתה חופץ? נתי, כל הכבוד שאמרתם חופץ. גדי, אתה שוב חופץ? איזה חרא. אין לי כוח כבר למשחק הזה. טוב חברים, זה היה הסרטון שלנו להיום. אני הייתי אליהו דוד. בשבילכם, רק בשבילכם, קבלו ניצחון עם דינמייק. קבלו ניצחון עם דינמייק. התחיל המשחק, יצאנו אנשים לא כל כך פריירים, מה שנאמר. מי אתה? היום יום שלישי, מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה, מחר שבת, שבת מנוחה. אין לי אינטרנט, לא יודע למה. קבלו פה את המהלך. הוא לא היה פה, נו באמת, הוא עשה לי לייק. מבין זה בנוצי. קקרץ' קבלו את זה כמה נראה לי שעושה את זה. אני חושב שזה שלוש. קבלו. זורק את הפצצה שלו. לא. אין לי אינטרנט ואני באמצע פצצה. תסתכלו איזה מצב. ניצחתי! מה אמרתי לכם בשבילכם? ניצחון. אנחנו ניצחנו פה. ומכאן נסיים את הסרטון. אוהב אתכם, תמשיכו לעקוב. אל תשכחו לשים לייק וסאב.